שלום לכם. לאחר שבועות של הסגר שנבע ממשבר הקורונה, אנו אט אט יוצאים מהבידוד, מהפרדה, וחוזרים בתקווה לשגרה. רק לאיזה שגרה בדיוק אנו חוזרים? כי מה שהיה הוא לא מה שיהיה. התנועה חזרה היא תנועה שיכולה מצד אחד לעורר תחושות של התלהבות למפגשים עם הזדמנות למשהו אחר, אך גם יכולה לעורר לא מעט חששות, בלבול ולהצפה של כעס ותסכול וחזרה לדפוסים והרגלים ישנים. כמו הטבע, כמו עונות השנה והחיים, כך גם האדם, הנמצא כל הזמן בתנועה מעגלית, מחזורית. מסביב למעגל אנו נעים בין מצב של היפרדות למצב שבו אנו נפרדים ולבין מצב שבו אנו מתאחדים והופכים למאוחדים. כל תנועה היא הוויה שונה, המעוררת רגשות שונים, מאפשרת נקודת מבט שונה, למידה והזדמנות להתפתחות. במהלך החיים אנו תמיד נמצאים בתנועה בין המצבים, ובחברה בריאה מציינים בתקסים את התנועות והמעברים, כמו בר מצווה, נפרד, חתונה, אחדות, פטירה, היפרדות. אז עם פרוץ משבר הקורונה עברנו תהליך של היפרדות. תנועה זו גורמת להתנתקות של קשרים, מאנשים, מתפקידים, מתארים. תנועה זו יכולה ועלולה לעורר המון עצב, פחד ובלבול. מכאן גם ניתן לראות אילו קשרים הם אולי היו באמת חשובים, ואילו קשרים או תפקידים שאולי אפשר לוותר עליהם, שאינם רלוונטיים יותר. מכאן גם ניתן לראות איזה קשרים העצימו אותי, הטיבו עימי, תרמו לי, ואיזה קשרים עיררו את הבריאות שלי וגרמו לי להמשיך אולי את תחושת הקורבן, הדאגה, הנטלות, או אולי את תחושת חוסר האונים. כאשר אנו שואלים את עצמנו, מה המשמעות של החיים, או מה הערך שלי? למעשה התשובה לשאלה זו תמונה בקשרים ובמערכות היחסים שלנו. שימו לב, כל מה שחשוב לכם, אתם קשורים אליו, וכל מה שאתם קשורים אליו הוא משמעותי לכם. דרך הקשרים אנו מגלים, לומדים על משמעות החיים והערך שלנו. התבוננו לרגע בקשרים החשובים לכם. באמת, מה החשיבות של קשרים אלו עבורכם? איזה רגש זה מציב בכם? מתוך קשרים אלו, האם אתם רואים את הערך שלכם? את המשמעות שלכם? בוודאי. זו גם הסיבה שכאשר מישהו יקר לנו נפטר, או כשמערכת יחסים מסתיימת, אנו חשים סוג של אבודים, אובדן, אובדן של משמעות לחיים. לכן, תנועת ההיפרדות היא תנועה שמתחילה להתיר, לפרום את הקשרים, והתחושה שעלולה לצוף היא תחושה של חוסר משמעות. אין לי ערך, אני לא שווה, ושאולי בכל זאת אפשר להסתדר בלעדיי, אך גם מכאן הכל פתוח, כל קשר אפשרי. המשך התנועה של היפרדות מובילה אל מצב שבו אתה נפרד. מצב זה מאפשר לך לבדל את עצמך. מכאן אפשר לנתח, לבחון, להבין. מצד אחד, מכאן ניתן לראות את עצמך ללא היחס לאחר, בלי השוואות. מכאן אתה גם יכול לגלות על עצמך דברים שאולי היו נסתרים מעיניך. אך מכאן אין את מי להאשים. כל מה שאתה חווה הוא 100% אתה. מצד אחד, זו חוויה שיכולה להעצים אותך, אך גם יכולה להיות די מתסכלת. מהוויה של נפרד, אנו מתחילים לנוע אל ההתאחדות, וזה המצב שבו אנו נמצאים כעת. זו תנועה שמתחילה להביא ביחד אלמנטים אינדיבידואליים שונים, שיחדיו מרכיבים גוף, ארגון, שפועל ביחד. כמו גוף האדם, גופנו מורכב מאיברים שונים המרכיבים את גוף האדם הפועלים בשיתוף. במצב זה חשוב לשמור על הייחודיות של האינדיבידואל, שלך, וביחד לראות שיש מטרה גדולה, נעלה יותר, חברה. התחברות מצריכה יצירה של קשרים, מערכות יחסים חדשות.
תהליך ההבנייה של קשרים מתוך בחירה ועוצמה הוא תהליך שגורם לך להרגיש את המשמעות והערך שלך בחיים. אם בעבר יצרנו קשרים מכורח המציאות, מאילוצי הנסיבות, כי אין ברירה, כי זה מה שהיה מצופה ממני, כעת נוצרה הזדמנות שבה אני יכול לבחור באופן מודע עם מי אני יוצר קשרים. אילו קשרים אני מטפח שמאפשרים לי להיות בעוצמה שלי, ומתוך זה לחברים שלי להיות בעוצמה שלהם, שמאפשרים לי לבטא את האותנטיות שלי, שמאפשרים לי להיות עצמי. תנועת ההתחברות היא תנועה מדומה לחזרה הביתה, לבית שאולי ממנו ברחנו, ואנו בחשש גדול ובזהירות פוסעים אליו בחזרה. תנועה זו יכולה לעורר לא מעט ספקות. האם יקבלו אותי? האם יעריכו אותי? כאן יש להבין שספקות אלו הם רק השתקפות של הספקות שלך עם עצמך. עד כמה אתה מקבל, מעריך את עצמך? ולקבל את עצמך זה בעיקר לקבל את הפגמים שלך, את חוסר המושלמות שלך. החשש הגדול שנוצר בתהליך ההתחברות ביצירה של קשרים חדשים הוא בעיקר מעצמנו, הוא בעיקר מהעוצמה שלנו. עד כמה אני מוכן להיות 100% אני. תנועת ההתחברות יוצרת קשרים, אך כל קשר יאפשר גם לשקף דברים על עצמך שאינך יכול לראות במצב שבו אתה נפרד. כאן נדרש אומץ, להעיז, להסכים, להסתכל על כל אותם היבטים שאנו מדחיקים, שופטים ולא מקבלים בעצמנו. ניתן לומר שהתנועה של נפרדות היא תנועה של המיינד, כי רק המיינד יכול לבדל, להבדיל, ותנועת ההתחברות היא תנועה של הלב, כי רק הלב יכול להביא לאחדות של אינדיבידואלים שונים. לכן בתנועה שבה אנו נמצאים, נדרש מאיתנו להיות ערנים ללב שלנו, להפגין חמלה ולגלות רגישות כלפי עצמנו ואחרים, שאולי כרגע מתקשים. ערבות הדדית, זו העונה, זה הזמן להיפתח אל הלב. בסופה, תנועת ההתחברות, ההתאחדות, מובילה למצב של אחדות. מצב של אחדות זהו מצב שבו אין הפרדה, יש הרמוניה, הכל קשור, הכל מחובר. מצב שבו טובת הכלל והאינדיבידואל אחת היא.